Voilà. Parachat Devarim plus Aftaran <t> En Devarim Asher dibber mochay Kol Israel ba'im va'ha'yarden ba'midba ba'gava mo'nesov ben Paran ven ולבן והחסרות ודיזהב. אחת עשר יום מחורף דרך ארסיה עד קדש בניה. ואיים בארבעים שנה, באר עשר חודש ואחד החודש, דיבר מושל בישראל ככל. אשר סיבה אדוני אותו עליהם אחרי רגכותו אין ציון מלך אי מורי אשר יושב בחשבון ואין אור מלך הבשן אשר יושב בעשתרות בעד רעי בעין ורעי ירדן באר שמואף ואין משה באר את התורה הזאת לאמר אדוני אנואנו דיבר עינינו בהורב לאמור, רב לכם שבט בר הזה, פנו ושעו לכם, ובואו הרי מורים, אין כל שכן אב, בערבה זרה, ובשפלה ובנר ובחוף הים. ארץ <אח> הגנה אני <אח> מאלם ואנון אדנר <אח> הגדול לאפרת. נתתי לפניכם את הארץ, בואו הרשו את הארץ, אשר נשבע אדוני. לאבותיכם, לאברהם, ליצחק, וליעקב, לתת להם, ולזרעם אחריהם. ואומר עליכם בעין תאין אמור, לא אוכל לבדי שאת אתכם. אדוני אלוהיכם, הרבה אתכם עיניכם היום, כחורבי השמיים לרוב, אדוני. אלוהי אבותיכם, יוסף עליכם. כרכם אלף פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. אכריסה נבדית אורחכם ומסעכם ורבכם, עבו לכם. אנשים חכמים ונבונים וידועים לשבטיכם ועשימים בראשיכם ותענו אותי ותאמרו טוב הדבר אשר דיברת לעשות ויקח את ראשי שבטיכם אנשים חכמים וידועים ויתן אותם ראשים עליכם שרי אלפים ושרי מאות ושרי חמישים ושרי עשרות לשוטכם לשבטכם ועשרה את שבטכם בעין תהיינם אמור שמוע בין אחיכם ושבטם הצדק בין איש ובין אחיו ובין גרור לא תנכיר אופנים במשפט, כקתון וכגדון תשמעון, לא תרור מפני איש, כי המשפט דנועם הוא הדבר אשר יחשם מכם, דחיוון אליי ושמעתיו, ועשווה אתכם בעת ההיא את כל הדברים אשר תעשון.

דרך ארעי מורה, כאשר סיבה אדוני אלוהינו, אותנו ונבוא עד קדש פרניה, ואומר עליכם בתם עד ארעי מורה, אשר אדוני אלוהינו נותן לנו רעה. נתן אדוני אלוהיך, לפניך את הארץ, על נערש כאשר דיבר אדוני, אלוהי אבותיך לך, אל תירא ואל תחת. שלישי. בנתי כמון אליי, כולכם. ותאמרו, נשלח אנשים לפנינו, ויחפרו לנו את הארץ, וישיבו אותנו דבר, את הדרך אשר הנע לבבה, ואת הערים אשר נבוא עליהן. וייטב עיני הדבר, וייקח מכם שם עשר אנשים, איש אחד לשבת. Vaïn no waya noha ara va vodna hanishkol vaïn ota atah vaïn homiadam peria avens va elenu vaïn ota onta nu davar va yom aruntova arens. avsha donai eno eno noten la numeno avintem na lo et pi adonai ותרענו בהעונכם ותאמרו בשנאת אדוני אותנו שיאנו מארץ מצרים לתת אותנו ביד האמורים <עוד> להשמידנו <עוד> אנחנו נהיים אחינו הם נבבינו נמור עם גדול ורב ממנו הרים גדולות ובשורות בשמיים וגם ביני ענקים ראינו שם ואומר אליכם לא תעשון ולא תראון מהם אדוני אלוהיכם ההולך לפניכם הוא יילחם לכם ככל אשר עשה איתכם במצרים לעיניכם, ובמדבר אשר ראית, אשר נסעך, אדוני אלוהיך, כאשר יישא איש את בנו בכל הדרך אשר הלכתם, עד בואכם, עד המקום הזה, ובדבר הזה. אינכם לכם מאמינים באדוני אלוהיכם. ההולך לפניכם, יומם בדרך. ההולך לפניכם, בדרך, לתור לכם מקום לחנותכם באש. לילה לראותכם בדרך אשר תן חובה ובענן יומם, וישמע אדוני את כל דבריכם ויספרי וישבע נמוך אם יראה איש באנשים האלה הדור הרע הזה את הארץ אדוה אשר נשבעתי לתת לאבותיכם זולתי כנב בן יפוני הוא ויראנה, ולא אתן את הארץ אשר דרך בה ולבניו. יען, אשר מילא אחרי אדוני, גם בעיתניו אדוני ברדנכם אל אמור, גם אתה לא תבוא שם, יהושע בן נון העומד לפניך. ويبو شاما وتو حزك كي او ينحل النات اسرائيل وين تبخيم اشير امرتم لبزيه وفنخيم يدعو اليوم Tova wa rahimma, ya vô u shamma, we la emi ravshua, we antene ma penu de watanou, watomaru, la donai anachnou naane, we linhamnou, ke kholashir adonai en ותחגרו, אם שתקלה מלחמתו, ותהינו לעלות ההרה. ויאמר אדוני אליי, אמור להם לא תעלו ולא תלחמו כי אינני בקרבכם ולא תנאפו לפני אויביכם. ודבר עליכם ולא שמעתם ותמרו את פי אדוני ותזידו ותעלו ההרה וייסע האמורי היושב בר ההוא נקראתכם וירדפו אתכם כאשר תעשנה הדבורים ויקטו אתכם בסעיר עד חורמה ותשובו ותפקו לפני אדוני וִנּוֹ שָמָה הָׁמָה מְקְוֹנָכֶם וְנּוֹה אֲזִל אָלָכֶם וַתֵּן שָבוּוּ וְקָדֵש יָמִים רָבִים כְּיָמִים אשר דיבר אדוני וְנִשָא הָׁמִדְבָּר אין יִם סֻוּב ימים רבים. חמישי. ויאמר ה' אלי נמור, אב לכם, סוף אל תער הזה, פנו לכם, סופונה, תאר, סוף אל תער נא, סב נמור. אתם עוברים, פרבון אחיכם, בני עשיו, היושבים בסער, ויראו מכם, ונשמרתם מאוד, אל תתגרו במקים. לא אתן לכם מארסם עד מדרך כפרה, כי ירושה נעשב נתתי את הר שער, אוכל תשברו מאיתם, בכסף הוכנתם, ורמאים תכרו מאיתם, בכסף הושתיתם, כי... אדוני אלוהיך ברכך, בכל מעשה ידיך, ידע לפתיך את המדבר הגדול הזה זה ארבעים שנה. אדוני אלוהיך עמך, לא חזרת דבר, ונעבור מאת אחינו ונראיסיו, היושבים בשיא העיר מדרך אבה, מאילת ומעציונה הגברה ונפל מנעבור דרך מדבר מואב, ויאמר אדוני עיניי, אל תשר את מואב. ואל תנדר במלחמתי. לא אתן לך מארצו ירושה, כי לבני לוד נתתי את ער ירושה, האימים לפנים ישבו בה. עם גדול ורב, ורם כענכים, רפאים יחשבו אף הם. כענקים ערכים והמואבים, יקראו להם אמים ובשרים. ישבו אחורי לפנים, ובניהם עשה וירשום. וישמידום מפניהם, וישבו תחתם, כאשר עשה ישראל. לארץ ירושתו, אשר נתן אדוני להם עתה קומו. ויברו לכם את נחל זרד ונעבור את נחל זרד, והימים אשר הלכנו מטרדש ברנע, עד אשר עברנו את נחל הזרד. شيلو شيم اوشموني شانا كل الدور كلا دور انتي من حمام كير نشبع ادوني لا هيم ويخاميات ادوني اي تبام ما من ما مكر ذا ماحنا عدتو كل شيء من حمال موت من كن ظهام ويدم بغدنا إلى إلمه أتى عوفي أيوم أتقفل موافدها التعار وقرفت مول بني عمون أن كيلو إتن

כאב שעשה לבני עשיו, היו יושבים בשעיר, אשר השמיד את החורים פניהם, ויירשום וישבו תחתם, וישבו תחתם עד היום הזה, ואהבים. היו יושבים בחסירים עד עזה, כפתורים היו שאים מכפתור, ישמידום, וישבו תחתם.

החלת את פחדך וירענתך על פני העמים תחת כל השמיים אשר ישמעון שמעך וירסו וחלו מפניך ואשלח מלאכים ומדבר כדמותה. אל שיחון מלך חשבונה דברי שלום לאמור אי הבירה בארצך בדרך בדרך אלך לא אסור ימין ושמאל אוכל בכסף תשמירני ויחנתי ממאומיים בכסף תנתני ושתיתי רק אעבירה בררליי כאשר אסונים בני עיסף היושבים בסער והמואבים היושבים יושבים בהר עד אשר אעבור את הירדן אל הארץ אשר אדוניינו נותן לנו

על שפת נעל, על שפת נחל ארנון ויער אשר בנחל מעד הגלעד לא הייתה הקריאה אשר סרבה ממנו את הכל נתן אדוני אלוהינו לפנינו רק

דלתיים ובריח לבד, מערי הפרזי הרבה מאוד. ונחרים אותם אותם כאשר עשינו, לסיחון מלח חשבון אחרים, כל העיר מתים, הנשימה ועטף מכל הבהמה. ושתל יערים בזונו לנו וניצח.

הרי המישור, מכולה גנב, מכולה בשן, אל צנחה ואידרעי, הרי ממלכת אור ובשן, כי רק אור, מלך הבשן נשאר, מיתר ערפאים, הנה עשו הארץ ברזל, אלוהי, ברבת בני עמון תמשע, עמוד תוך כך. ويغبى هموت هم رحبه بأمة ايش وي تأغنس الزود يا غشنو بعين تايم يا غوير الله أنا على غنون غجيناد يا غفنا تاتي لا غونفيني ولا جدي وي تغجيناد ויכון ויכול נבשן את עור, נתתי נחסישו את המנשה. כל חי ונגוב לכל הבשן, הוא יתקרא ערש רפאים, יאיר בן מנשה. לקח את כל חי ונגוב על גיוון הגישורי, וימחתי ויקרא אותם ארשימו את הבשן חבונט יאיר עד היום הזה كل ما نتاتي انت جناد من اغم فني من نتاتي من اجناد بعد نحن اغنون توخ نحن اغفون ويعد بوكا نحن جفول بن عمون ويها عغفا ويا يردن اغفون ويعد يا ما عغفا يا ما همينا تحت أشتوت بيزغا مزغاحا وانصاب اتخم بعين تاين موف ادونا ينو اخيم نتا نخيم اتا ارنسا زوت اشتا حلو سين بني اسرائيل كل بني حاين غاك نشيخ متبخيم ومكنخيم يدعتي כי מפני רב לכם ישבו בעריכם, אשר נתתי לכם. משלים, מפטיר. עד אשר יניח אדוני לחכם ככם וירשו רמם את הארץ אשר... אדוני אלוהיכם, נותן להם בעבר ירדן וישבתם. איש נירושתו אשר נתתי לכם, ואין תיאושוע סימבתי, בעין תאינם אור עיניך ארעות. כל אשר עשה, אדוני אינו רחם משני האלה, כן יעשה אדוני לכל הממלכות אשר אתה עובר שמה, לא תיראום, כי אדוני حزوني شايا بناموس موس أشي عن يودا ويغون شلايم بمي ويوتام أحز يحيس كيام ملخي يودا شمون شمايم ويعزيني إنس qui Adonai dit banim banime guidante, we romamte, we aime, pêche en vie. Yadam shor ouah amor, et vous savez en lave, Israël, Lo bon Bonan, oïe, goy hunte, am ke zera meririm, bani ma majhintim, az vuent את קדוש ישראל נזור אחור על מתוקו עוד תוסיף ושרע כל ראש לחוני וכל נבב דבי מכף חזן ועד ראש עבור מתום, פיסו וחבורה ומכה תריה, לא זורו ולא חובשו ולא רוכחם, בלשמנה, ארסיכם שממה, אריכם שרופות אש. עד מתרים לנכדיכם זרים אוכלים אותה ושממה כמהפכת זרים ונותחם בנציון כסוכה בחרם כמלונה במחשם

تغات إنو إنه أما أمورا لبمن لي غوم سبحيخيم يمار سبانتي أولون تني موحين في مغيئيم ودم بغيم أغفاسيم وعن

وما لنكلم من اغنى دايناي هاذيا نمدو نمتو اطرب ديرشو مشبات ارشاغو حمص شفتو يا توم غيبو נכונה ונבחר, ונבחר יאמר אדוני, אם יהיו עתיכם כאן שנים, כאשר בינו, אם ידימו חתולה, כסמר יהיו, אם טובו ושמרתם.

من مش مشبات سيدك يا لنبا ويعطى مغا كسبخ ايا لسيغيم سوف اخ ما اولى بمايم صرايخ صغيم וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד, ורודף שלמונים, יתום לא ישפוטו, וריב אלמנה, לא יבוא עליהם. לכן نوما دونا أدناي سبوت أفير إسرائيل <سؤال> أوي إن حيم من صغاي وإن كما مأوي باي ويشي عليك ويسقف كبوب

Né, emana, si yo ne bémiche pas, t'y pas de, oui, chavé, d'encore, go, allez, nous, adonai, se va, on t'chémou, kedosh, israël.